צריך לעשות כדי לגרום לרצון אחד להתגבר על שאר הרצונות, עכשיו הוא צריך שיהיה לו רצון לעשות את הדבר הזה. תכף סתם בתשובה פשוטה, נגיד לך, אתה רוצה, נגיד שיש לך רצון לחזור בתשובה, אתה לא מצליח, אז נגיד לך, תקרא הרבה תהילים ותתפלל אלוהים שייתן לך רצון לחזור בתשובה. אבל אז אתה צריך לשאול, טוב, אבל מאיפה יהיה לי רצון לקרוא תהילים? אוקיי, עכשיו אני מסביר למה... עכשיו, בכל זאת אני אתן לך את התשובה מה לעשות. עכשיו בוא נתחיל עוד פעם מההתחלה, בוא נתחיל מההתחלה, סתכל, תראה. בדיפולט במנגנון, אתה תמיד רוצה הכל. אתה תמיד רוצה הכל. מה זה אומר רוצה הכל? גם את הדבר ויפוחו. עכשיו בוא נסביר מה יש מאחורי זה. למה הבן אדם רוצה את הדבר ויפוחו? מה יש מאחורי במוח שגורם לבן אדם לרצות את הדבר ויפוחו? מה הסיבה? אני אסביר. תראה, בדיפולט, במקום הכי עמוק במוח שלך, אפילו מה שנמצא לפני המוח שלך קצת, שמה אין שום שיפוטיות על העולם. למה? כי אין שכל, אז אין שיפוטיות. עכשיו, אם אין שיפוטיות, אין רצון. כל מה שאני אומר עכשיו זה נכון בצד השכל, אבל לא מחויב שזה נכון, כי יכול להיות שלפני השכל אין שיפוטיות ואף על פי כן יש רצון. איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני. אבל לכן כרגע נצמד לשכל, ובואו נניח שבמקום הכי עמוק בשכל, מה שיש שלב אחד לפני השכל, אין שיפוטיות, אין רצון. עכשיו, בשנייה שאתה מתחיל להיות שיפוטי, כאילו, לא אחרי, כאילו, בוא נגיד ככה, כשנוצרת השיפוטיות, יש מצב כזה, יש מצב לפני השיפוטיות, יש מצב שנוצרת השיפוטיות, ויש רגע אחד אחרי שכבר התחלת להיות שיפוטי. עכשיו תסתכל, בשנייה שנוצרת השיפוטיות, בשנייה הראשונה, לא בשנייה השנייה, יש הבדל. לפני השנייה הראשונה אין שיפוטיות על רצון. בשנייה הראשונה קורה משהו, בשנייה השנייה כבר קורה משהו אחר. מה ההבדל בין השנייה הראשונה לשנייה? תסתכל, בשנייה הראשונה שנוצרת שיפוטיות, השיפוטיות שלך מתחלקת 50-50 על הכל. זאת אומרת, בשיפוטיות הראשונה שלך, כאילו אם תסתכל לא באין שכל, אלא בשכל הראשון, אתה תראה שבכל הדברים בעולם יראו לך יתרונות וחסרונות באופן שווה. ולכן, במקום הכי עמוק בתוכך, לא הכי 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 עמוק, במקום הכי עמוק אין לך שכל ואז אין לך רצון. אבל במקום הכי, כאילו, אחד אחריו החוצה, בעצם יש לך שכל, ואז אתה רוצה את הכל בו זמנית באופן שווה. לא ב-100%, כי אם זה באופן שווה, זה מנטרל אותו לאין שכל, אבל כאילו אז אתה יוצא החוצה, או עכשיו אני רוצה את הכל באופן שווה. עכשיו. ואז מה שקורה, שהשכל שלך נחלש, נחלש מההיבט של האין שכל, ומתחזק לתוך השכל, ואז, עכשיו בוא נגיד, השכל מתחזק. מה זה אומר השכל מתחזק? כשאני אומר השכל שלך מתחזק, הכוונה היא שהשכל שלך בעצם נחלש. מה הכוונה? כשהשכל שלך פחות רואה בו זמנית את כל ההיבטים השונים, זה נקרא שהשכל שלך פעיל. עוד פעם, זאת אומרת, אם השכל שלך, נגיד אני אקח את המוח שלך, נפעיל אותו ב-100%, אז ב-100%, זאת אומרת שהוא בבת אחת רואה את כל האפשרויות, את כל האופציות, את כל השיקולים, זה אם אתה תעשה את זה 100%, 100%, ניטרלת אותו. הוא לא רואה כלום, בסדר? כי הוא בו זמנית רוצה הכל ב-100%, והוא לא רוצה כלום. עכשיו, ברגע שה-CPU פה, ברגע שהמוח נחלש, אז השכל מתחיל לעבוד. למה? כי אז הוא בו זמנית לא רואה את כל השיקולים, ואז הוא אומר, אוקיי, אז זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה. לכן, וככה נוצר הרצון, ככה נוצר הרצון. עכשיו, בוא נסביר עוד פעם, אוקיי? יש את השכבה הבסיסית של האין שכל, בסדר? וכל מה שאני אומר עכשיו זה נכון מצד השכל. מה אני בעצם בא לומר? שמאוד יכול להיות שיש תפיסה נוספת בכלל, שבה אפשרי לחבר את הכל ביחד. אני כרגע מדבר מצד ההיגיון הרגיל. מצד ההיגיון הרגיל, יש את השכבה הבסיסית של האין שכל, שהיא לצורך העניין, כשתפעיל את השכל שלך ב-100% ותדע את הכל בו זמנית, אם אתה עכשיו תדע את כל מה שאפשר לדעת בו זמנית, מה יקרה למוח שלך? כלום. כאילו, תכבה, כי בעצם אתה לא יודע שום דבר. אם אתה תדע הכל, אז אתה לא יודע כלום. אם אתה תשמע את כל השפות, ותחשוב את כל המחשבות האפשרות, לא תחשוב כלום. יש את השכבה הבסיסית שבה אין שכל, אין דאגות, אין רצונות, אין כלום. עכשיו, יש את השכבה אחד אחריה, שבה נוצר השיפוטיות, שבה נוצר השכל, ושם נוצר הטוב והרע, ושם אתה בעצם רוצה את כל הרצונות בו זמנית, כולל הרצונות המנוגדים. שזה גם בשורה טובה, גם בשורה רע. הבשורה רעה בזה, זה שאף פעם לא תהיה מרוצה, כי אתה רוצה את הכל, ואי אפשר להשיג הכל. הבשורה הטובה היא שאף פעם לא יהיה לך רק רע, כי בתוכך אתה רוצה את הכל. אוקיי?
ועכשיו, בשכבה הזאת בעצם כל הרצונות הם שווים, ואין אין תנועה כל כך. כאילו, יש את התנועה שאתה מתוך האין שכל יוצא לשכל, אבל עדיין הרצונות הם נחשבים לכוח שווה. ואז השכל שלך נחלש. מה זה אומר השכל נחלש? השכל בבת אחת רואה פחות היבטים שונים של הדבר. בדיוק. ואז בגלל שהוא נחלש, ואתה מתחיל להשתגע, ואז כשהשכל שלך נחלש ומתחיל להשתגע, הסימפטום של זה הראשון הוא שאתה מתחיל לחשוב שאתה חכם, זה הכל הפוך, זאת אומרת, ככל שאתה נהיה יותר משוגע, ככה אתה חושב שאתה יותר... עכשיו, במה זה מתבטא שאתה משוגע? בזה שאתה רואה פחות את הזוויות השונות של הדבר. ואז אתה מתחיל לחשוב שאתה חכם, אתה מתחיל להגיד, רגע, זה טוב, זה רע, פה יש פה אין, ואז אתה מתחיל לרצות רצונות. ועכשיו יש תנודתיות מסוימת, שפעם השכל שלך נחלש ימינה, פעם הוא נחלש שמאלה, פעם הוא חושב זה יותר טוב, פעם הוא חושב זה יותר טוב. עכשיו, איך בסופו של דבר עכשיו, בתוכך, כשאתה רוצה משהו, מה יש לנו בתוכך? כשאתה לדוגמה רוצה... נגיד להתעסק במקצוע שלי. אוקיי, נגיד שיש לך רצון להתעסק בתחום של המקצוע, בתחום שלך נגיד. אז מה שקורה לך במוח זה כזה דבר. אחד, יש בתוכך את השכבה שבה אתה חושב שיותר טוב להתעסק במקצוע שלך משאר המקצועות, או להיות בטלן או כל דבר אחר. יש את השכבה שבה אתה רוצה את הכל בו זמנית, כאילו אתה יודע ממש רוצה להתעסק במקצוע שלך, וזה גם הדבר האחרון שאתה מחפש להתעסק במקצוע שלך. יש את השכבה בסיסית יותר שבה אתה בכלל לא רוצה כלום, יש את השכבה עוד יותר בסיסית שבה אתה מחבר את כולם ביחד. בסדר שזה משהו אחר. עכשיו, אתה בעצם, עכשיו, מי בסוף מחליט מה תעשה? מה שרצית יותר בשכבה החיצונית. זאת אומרת, אם יש לנו את השכבות, בשכבה האחרונה יש את הנפרדות, מה שנקרא, ומה שרצית יותר עכשיו, אתה אף פעם לא רוצה רק את הדבר, אתה תמיד רוצה עוד דברים, אוקיי? אבל מה שרצית יותר, הוא בסוף יכריע מה תעשה. עכשיו, איך אתה יכול לשנות רצון? איך משנים רצון? על זה שאתה מבין את המנגנון. מה יוצא רצון? מה זה רצון? רצון זה תחושה של חיסרון ויתרון. זאת אומרת, אני רוצה X, פירושו. אני חווה... חיסרון. ששם יש יותר יתרון מאשר בשאר הצורות שיש יותר חיסרון. מסקנה אופרטיבית, אם אתה רוצה לגרום לעצמך סלש למישהו לרצות משהו, כי זה עכשיו כבר כללי יותר, אתה צריך לבדוק מה אני רוצה שהוא ירצה. אני רוצה שהוא ירצה להיות בחיסרון ביחס לדבר הזה, או שהוא יראה בדבר הזה יתרון גדול יותר. נכון, בדיוק, בדיוק. אם אתה רוצה לגרום לך למישהו לעשות משהו, אתה צריך להגיד, אוקיי, מה אני רוצה? נגיד, אני רוצה לגרום למישהו להצביע בבחירות למפלגת X, נניח. כן. איך אתה גורם לצביע למפלגת X? איך, מה התהליך הקוגניטיבי שהוא צריך לעבור? מה התהליך שהוא צריך לעבור? תשובה. מה שיגרום לו להצביע למפלגת X יהיה אם הוא ירצה להצביע למפלגת X. למה שהוא ירצה להצביע למפלגת X? מה קורה לפני שאתה רוצה או מה יש בזה? מה שגורם לך לרצות זה בעצם שאתה חושב שיש יותר יתרונות בדבר מאשר חסרונות ביחס לאלטרנטיבות. זאת אומרת שאם תצליח למצוא יתרונות ייחודיים לאותו הדבר, יתרונות מאוד גדולים בין אותו בן אדם, אז הוא יהיה מוכן להצביע לאותה מפלגה. עכשיו, מה זה בעצם מה לגביך? זאת אומרת שאם יש לך הרבה רצונות, אתה רוצה שרצון אחד ישתלט על שאר הרצונות, מה שאתה בעצם צריך לעשות זה לעשות לעצמך שטיפת מוח, ואני אסביר לך גם מה היא צריכה לעשות באופן ספציפי, היא צריכה לראות כמה שיותר יתרונות בדבר, וכמה שיותר חסרונות בהפך של הדבר. שזה נקרא להפוך את האפשרי למחויב. בדיוק. יש את המצב של להפוך את המחויב לאפשרי. יש את המצב של להפוך את האפשרי למחויב. מה זה אומר אפשרי למחויב? זה אומר שיש הרבה אופציות אפשריות. אם אתה רוצה לגרום לעצמך לעשות משהו, אתה צריך להפוך את האפשרות, את אחת האפשרות למחויבת. ואיך הופכים אפשרות אחת למחויבת? על ידי שהם משתגעים, ומשקרים, ומאמינים. אז אפשר להגיד שבעצם כל פעולה שאני עושה ביום יום היא מחויבת מבחינתי, כי אני זוכר. אמת. אפילו אם זה לקחת כוס מים. נכון, נכון. דרך אגב, אתה יותר בטוח שאתה רוצה לשתות מים כשאתה צמא מאשר שאתה רוצה לעבוד, אתה יודע. כאילו, תקלוט עד כמה אתה בטוח שאתה רוצה את זה. זה בדיוק התהליך הפוך, בדיוק התהליך הפוך. אם יש לך את התהליך שמילה אומר, אני מאוד מפחד שאני להשיג משהו, ואז אומרים לו, טוב, מה הבעיה? זה מחויב? אבל תהפוך את זה לאפשרי, תראה שזה לא מחויב, תיכנס פנימה, בפנים זה לא משנה. פה זה תהליך הפוך. פה זה תהליך, תיקח אפשרות אחת, ואל תסתכל על כל הצדדים. כל פעם שבא לך מחשבה שאומרת לך, מי אמר? אין מי אמר.
כל פעם שבאה המחשבה ואומרת לך, רגע, אולי ההפך, אין הפך, מחויב, זהו. כל פעם שבאה לך שאלה, אין שאלה. כל פעם שבאה לך אפילו מחשבה, אולי בטעות להטיל ספק, אתה לא מטיל ספק. בדיוק הפוך. ואתה צריך להתחיל להאמין ולשקר את עצמך. לבדוק, למה? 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 כי באופן... עכשיו, אבל זה, אפילו אפשר לעשות את זה יותר מורכב. למה יותר מורכב? תראו, אם בן אדם נמצא במקום ניטרלי, ורוצים לנווט אותו לאיזה צד, אז צריך לקחת את אחד מהצדדים, ולהקצין לו אותו, ולהפוך אותו למחויב. שהוא יגיד, רק זה נכון. נגיד שיש מישהו שרואה יתרונות וחסרונות, אז הוא אומר, טוב, אני לא עושה כלום. או נשאיר את המצב איך שאתה רוצה לשנות אותו, אתה צריך לדחוף אותו לצד אחד. אבל פה יכול להיות מצב יותר מורכב, יותר מתוחכם, שבן אדם נמצא במצב אחד, ואתה רוצה להפוך אותו למצב ההפוך. בן אדם נמצא במצב X, אתה רוצה להפוך אותו למצב ההפך שלו. נגיד, בן אדם רוצה להתבטל, אתה רוצה לגרום לו לרצות לעבוד. בן אדם רוצה להשמין, אתה רוצה לגרום לו לרצות לעשות דיאטה. ופה אתה צריך לעשות את שני התהליכים הפוכים בו זמנית. מה הוא רוצה עכשיו? X. אז יצא את המחויב והפוך לאפשרי. אחר כך... אני מקווה זה רוצה לשאול מה רע בזה, אבל... לא, רגע, רגע, נכון, לא. אוקיי, רגע, אז בוא נחשב ביגר, בוא נחשב ביגר. נגיד שיש בן אדם שמצביע ל... ש"ס. ואתה רוצה לגרום להצביע ל... בנט. נניח, אוקיי, סתם, בסדר? אוקיי, נגיד מישהו מצביע לש"ס... לא, בוא נעשה את זה אחרת. מישהו מצביע למפלגה... שמאלנית, אתה רוצה לגרום להצביע למפלגה ימנית, לא בא לי על שמות, בוא נגיד שמאל ימין, בוא נגיד שכולם מסכימים שימין יותר טוב משמאל, סתם. בוא נגיד, בוא נמצא משהו אחר, בוא נגיד שמישהו מצביע למפלגת קיצון, ואתה רוצה לגרום לו להצביע, בוא נעשה, בוא נגיד שמישהו מצביע למפלגה שאתה הכי שונא, ואתה רוצה לגרום להצביע למפלגה שאתה אוהב, אוקיי, אז מה עושים? לכאורה, אז בוא נפרק את זה, תסתכלו. אם הוא בא במקום ניטרלי שאין לו דעה, מה שצריך לעשות זה פשוט לקחת את אחד הצדדים של המטבע ולדחוף לו את זה למוח, לגרום לו להאמין בזה ואז להצביע למפלגה שלך. זאת אומרת, אם יש בן אדם שבאופן שווה אומר לא יודע מה להצביע, אתה רוצה לגרום לו להצביע, אז זה הכי קל. קח את האפשרי, יש לו את כל האפשרות, קח את האפשרי, תהפוך אצלו למחויב. זה הכי קל. עכשיו, יש תהליכים קצת יותר מורכבים. עכשיו, מה קורה אם הוא, יש לו מחויב הפוך? אם הוא אומר מחויב לי שאני לא אצביע למפלגה שלך ואני אצביע למפלגה הפוכה, אתה עכשיו אומר לא, אני רוצה להפוך לו את זה. עכשיו, אז פה מה צריך לעשות? פה יש מורכבות, כי את מה שהוא רוצה להצביע אתה צריך לעשות לו בדיוק את ההפך, להראות לו את החסרונות שבדבר, ואת מה שאתה רוצה שהוא יצביע להראות לו את היתרונות שבדבר. אבל פה יש שיטה מתוחכמת לעשות את הדבר הזה, שאומרת בעצם שאתה צריך לקחת את מה שהוא רוצה להצביע, ולא ישר לתקוף ולהגיד לו שזה רע. לא ישר ללכת על האופציה של הרע, כי לפעמים בן אדם זה יילחם בך. כי הוא אומר מחויב שכן, אתה אומר לו מחויב שלא, זה לא יעבוד. לכן, דווקא שם אתה צריך לעשות, להפוך את המחויב לאפשרי. ולהגיד לו, תראה, נגיד שהוא אומר לך, אני הולך להצביע לזה וזה, כי ככה וככה. אז אל תגיד לו, לא נכון, מה פתאום, זה לא ככה, זה הפוך. לא, זה הפוך מדי, זה קיצון. למה חשבת ש... כמובן, נגיד, אומר לך, אני רוצה להצביע למפלגת X, כי זה דעה קיצונית. עכשיו, אם אתה תגיד לו, מה פתאום, זה בכלל הפוך, תצביע לאלה, זה הקטסטרופה. אז מה עושים? עושים במדורג. הוא אומר, אני רוצה להצביע לזה מפלגה, ואז אתה הופך אצלו את המחויב לאפשרי. תראה, אני מבין שככה וככה וככה, אבל זה לא מחויב, יש גם עוד דעות נוספות. אני מבין שזה וזה, אבל תגיד לי למה ככה, זה רק ככה, אולי גם ככה. אתה מתחיל להפוך אצלו את המחויב לאפשרי, ואז אחר כך, אחרי שהוא יגיע, הוא אומר לך, טוב, יודע מה, אתה צודק, לא משנה כבר, גם זה, זה גם זה וזה גם זה אפשר. ועכשיו אתה עושה את הפעולה הפוכה. עכשיו אתה אפשר, אתה הופך למחויב לכיוון הפוך. עכשיו, מה זה רלוונטי לדבר רצונות? זה אותו דבר. אם יש לך רצון מסוים, אתה רוצה לנבר, אז אם אתה במקום ניטרלי, אז זה בסך הכל תיקח רצון, ותקצין אותו על ידי שתראה רק צד אחד של המטבע, תאמין בו, אל תטיל בו ספק. אל תראה את ההפך, אל תשאל שאלות, אל תסתכל על החסרונות שלו. אם אתה לא יכול לא להטיל ספק. זהו, זה נראה לי אוטומטי. אז תסבול. עכשיו שנייה. רגע, אבל אם יש לך רצון אחר ואתה רוצה לנווט מרצון לרצון, אתה בעצם צריך לנסות לשכנע את עצמך. אז אתה בעצם צריך לקחת את הדבר שכרגע אתה רוצה ולמצוא בו את החסרונות, ואחר כך לקחת את הדבר שאתה רוצה להגיע אליו ולראות בו את היתרונות. עכשיו,
זה התהליך. זאת אומרת, התשובה לשאלתך, כיצד אפשר להפוך רצון אחד יותר דומיננטי, תשובה לזה שאתה רואה את היתרונות שבו ולא את החסרונות שבו, ועל ידי שאתה הופך את האפשרי למחויב, זה תהליך של לשקר ולהאמין. עכשיו, איפה פה הבעיה בתשובה שנתתי לך? שיכול להיות בין, זה כמו שנגיד לך, דוגמה, אם אתה רוצה לעשות דיאטה נגיד, תקרא ספרים על דיאטה. נגיד, תראה כמה זה גרוע זה, אבל אתה יכול להגיד, אבל אין לי מוטיבציה לעשות את הדבר הזה. יפה, ואז אני אגיד, טוב, אז אתה לא מספיק רוצה להחליף את הרצון של עצמך. כן. אבל אז נכנסו ללופ. אז תגיד, טוב, אז איך אני גורם לעצמי לרצות יותר זה? אז אני אגיד לך עוד פעם, אז תנסה לשכנע את עצמך במה שאתה רוצה. אתה אומר לו בעצם באותה מילה, אז תרצה את זה יותר. נכון, סוג של... אתה אומר לו, הוא אומר לך אני את זה, אתה אומר לו תרצה את זה. אז למה בכל זאת, מה שנתתי לו זה כן תשובה, לכאורה, זה לא אמר כלום. לא קודם כל, אולי באמת זה לא אמר כלום. אבל למה בכל זאת מה שנתתי לך זה כן תשובה? כי כמה סיבות. כי יש בתוך הבן אדם, בתוך הבן אדם יש דבר שנקרא נקודת בחירה. למרות שיש כאלה שמתכחשים לזה, אבל יש לבן אדם את המקום שבו הוא כאילו יכול לבחור. יש לך כאילו בתוכך איזה מקום שאתה יכול כחוט השערה להחליט, לא, אני עכשיו רוצה ימינה, רוצה שמאלה. כאילו יש לך את הבחירה, יש לך את המקום שבו אתה יכול להחליט. אוקיי, עכשיו זה משהו מאוד, לפעמים אתה לא יכול לעשות כלום נגיד, דוגמה, נגיד שאתה קשור באזיקים נגיד, אבל אתה יכול להזיז את האצבע. יש לך כאילו, אתה יכול טיפה לזוז, כאילו משהו, להוזיז את הלשון, לא יודע, מה שאתה יכול לעשות, אוקיי? ושם הבחירה שלך. עכשיו, הרעון הוא שאם אתה תעשה, אם אתה תעשה את הטיפה הזה, אתה כאילו בטיפה הזאת אחר כך תוכל עוד טיפה, עוד טיפה. עכשיו, אני בעצם מסביר לך את ההיגיון. מה זאת אומרת ההיגיון? אני מסביר לך, תראה, מהיבט מסוים, אתה יכול להגיד שמה שאמרתי לך לא עזר, למה לא עזר? אתה מבין, נכון, הבנתי שאני צריך להסתכל על היתרונות ועל החסרונות, אבל אני לא רוצה להסתכל על החסרונות. נגיד, אני לא מסוגל לשכנע את עצמי. אבל מבית אחר, אני אומר לך שתמיד יש בתוכך את המקום שבו אתה טיפה יכול לשכנע את עצמך. ואם אתה תנצל את הטיפה הזאת, אז הטיפה תעשה עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, אתה תגיע לסוף. זאת אומרת... בסדר, בסדר, אנחנו נרחם עליך. זאת אומרת ככה, עוד פעם, יש בתוכך מקום של נקודת בחירה, כאילו זה משהו מאוד קטן, שגם אם אתה מרגיש שהרצון שלך משתלט עליך, אין שום רצון שהוא מחויב. למזלך הטוב או הגרוע, יש בתוכך תמיד את המקום שרוצה גם את ההפך, והוא תמיד קיים, ואתה יכול להפעיל את הרצון להפך, לנפס לכיוון השני, כאילו גם הוא קיים. הבנת את התשובה לשאלך? כן. אוקיי. מה הבנת את השאלה? הבנתי בגדול שאני צריך, בוא נגיד, להסתכל, להפוך את האפשרי למחויב, להסתכל על היתרונות של הדבר אותו אני רוצה לרצות, ולאפשר להעלים עין מהחסרונות ולשקל עצמי לשכנע את עצמי. ואפילו את החסרונות לראות כיתרונות. כן, את החסרונות כיתרונות. אפילו את החסרונות לראות כיתרונות. ואת הדבר שאני עושה, לראות את החסרונות שבו ולא את היתרונות, ואיפשהו לסמוך על הנקודת בחירה ולשכנע את עצמי. ולרצות לעשות את מה שיגור לרצות. אבל הדגש של מה שאני עברתי לך פה את המסר, שהחיזוק של הרצון הוא על ידי ההבנה של היתרונות והחסרונות. כן. עוד פעם, זאת אומרת, אם נגיד, אני אסביר לך את השכל שבדבר, יש בן אדם שיגיד לך, אם אתה רוצה לעשות נגיד ספורט, תראה המון תוכניות ספורט. אם אתה רוצה להרוויח כסף, תראה המון תוכניות על כסף. אבל זה לא מדויק. כאילו, זה נכון שאם תראה תוכניות על כסף, אולי זה יגרום לך לרצות יותר להרוויח כסף, אבל השכל שבדבר הוא, תגרום עצמך לראות את היתרונות שבדבר ולא את החסרונות. זאת אומרת, שאם אתה נגיד רוצה לעשות ספורט, ואתה רואה תוכניות על ספורט, וזה גורם לך לעשות ספורט, זה לא בגלל שראית תוכניות על ספורט, זה לא בגלל שראית אנשים אחרים עושים את זה. זה בגלל שכשראית אנשים אחרים עושים את זה, זה גרם לך להזדהות יותר עם היתרונות של הדבר ולא עם החסרונות שלו. אבל המהות של השכנוע היא ההבנה של היתרונות היחסיים שיש בדבר וההתעלמות השרירותית המוחלטת מהחסרונות שיש בדבר. זאת אומרת, הדגש הוא על המהות של התהליך שמחזק את הרצון. המהות של התהליך שמחזק את הרצון הוא לא שום דבר מלבד זה שהמוח שלך חושב שבדבר יש יותר יתרונות מחסרונות. מה אתה רצית לשאול?
הרצון היה כאילו יותר רצון. בוא נשאל את זה מנושא אחר. טוב, זה, הבנו את זה? דבר. אם אני רוצה לעבור מרצון לרצון, אז אני רוצה להסתכל, אני צריך להסתכל על היתרונות שבדבר שאני רוצה לראות. היתרונות היחסיים, לראות אותם כמוחלטים. עכשיו, איך, אם זה משהו שאני לא יכול לחוות אותו, אומרים לי, תשמע, בדבר הזה יש הרבה יתרונות יחסיים, לכן תרצה אותו, תשנה את הרצון שלך ממה שאתה רוצה עכשיו לדבר הזה, כי יש בזה הרבה יתרונות יחסיים לעומת תשובה, אז אתה צריך ללמוד את זה יותר לעומק, עד שתחווה את זה, אתה צריך לחשוף את המוח שלך, הרי זה במוח, אתה צריך לחשוף את המוח שלך ליתרונות שיש ברצון שאתה רוצה לרצות אותו. ואם זה לא יעזור, נגיד אני רוצה, לא יודע, אני רוצה לנסוע... קודם כל אין לי אם זה לא יעזור, אתה יכול להגיד שאם אני לא צריך לעשות את זה, לא אם זה לא יעזור. לא יעזור, זה לא יכול לא לעזור. ב-100% שזה יעזור. נגיד שאתה רוצה לנסוע לאיראן. רוצה לנסוע לאיראן, זה... זה מה שאתה רוצה, לא? שיגרון שלי. וכולם אומרים לי, תשמע, תצא לשם, יארגו אותך. אבל אני אומר, לא יודע, זה לא... לא חווה את זה. לא חווה את זה. יגידו לי, תשמע, תראה, תקרא על איראן, תקרא בינתם, תראה מה זה. זה עדיין לא יעזור, כי אני רוצה את זה. לא יעזור לך, מה, תקשיב, מה לא יעזור? תראה, אם אתה באמת פה, תראה את החסרונות שיש בדבר, יותר מהיתרונות, אתה ב-100% לא תעשה אותו. זה ב-100% יעזור. זה סיפור בשביל, זה מה שאני אומר. כשאומרים לך, יש שם יתרון כזה וכזה... אז בעצם מה מהות השאלה שלך? איך הופכים את הסיפור למציאות? זה מהות השאלה. אתה אומר, נגיד שאני חושב שיש יתרונות מסוים באיזה דבר, איך אני חווה אותם ולא רק מאמין שהם קיימים? אז אתה בעצם, אז מה מהות השאלה שלך? איך הופכים דמיון למציאות? איך מוציאים מכוח אל הפועל? תשובה, על ידי שמתבוננים בזה יותר. עוד ועוד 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 ועוד, איך נוצר, איך, מה גרם לך להשתכנע שאתה רוצה לחיות ולא למות? סוג של שטיפת מוח מסוימת שעשו לך כמה עשרות שנים. בסדר? כל דבר בחיים, מגיל אפס, לא נתן לך עדפה. זה ככל שיותר פעמים תשב, תחפור, תחפור, זה זה, המוח פתאום יתחיל לחשוב על זה, לראות את זה, לדמיין את זה, לחוות את זה, להרגיש את זה וכו' וכו'. זה עניין כמותי. כמותי ואיכותי, אבל גם, וכאילו פשוט, יותר. אם לא הצלח, אם לא הצליח קצת, אז יותר. ויותר שורשים, ושורשים יותר עמוקים. זאת אומרת, אתה צריך, כאילו, אם נגיד לא הצלחת מעל פני השטח, צריך להיכנס יותר עמוק. בוא ניקח את הדבר היחסי הזה, ונמצא בו יתרונות יותר גדולים. ועכשיו נעשה מניפולציה יותר גדולה. בוא נמציא לו יתרונות חדשים. ובוא, את הדבר הקיים, בוא נמציא לו חסרונות חדשים ש... בוא נחפש כל בוקר שאתה קם, אתה אומר, אני רוצה למצוא 3 חסרונות במה שיש לי, ו3 יתרונות במה שאין לי, לדוגמה. כאילו, ממש לזה, והמוח בסוף הסתובב. האם אתה יכול באופן מוחלט לגרום לעצמך להחליף מרצון לרצון? תשובה, לא. למה? כי בלב אתה תמיד רוצה את הכל.